בתל חי שבגליל ישנו אריה בלתי רגיל, ואין יודע בגליל מה עושה שם מין אריה כזה מבהיל. רק זקנה אחת סיפרה אם לידו על מה עוברה, ואם בתולה נערה מיד שואג לו האריה בקול נורא. ואם בתולה נערה מיד שואג לו האריה בקול נורא. אותו שואג היא לא שמעה, נערות עברו אין ספור, אך האריה שותק עקשן כמו חמור. נערות עברו אין ספור, אך האריה שותק עקשן כמו חמור. עכשיו יודע הכל משכיל, עם האריה שבגליל אינו שואג בקול נורא, אז האריה אשם